קבענו את ההספק, הסימן הזה הוא פשוט. הסימן הראשון הוא פשוט, ובכל זאת הייתי רוצה טיפה להתעכב עליו. העיסוק הזה הוא עוסק בכבוד שבת. הרמב״ם פרק למד בהלכות שבת, הוא מפרט את עניין כבוד שבת ואומר ככה. ארבעה דברים נאמרו בשבת, שניים מן התורה ושניים מדברי סופרים. והן מפורשים על ידי הנביאים, שבתורה זכור ושמור. ברור שיש לה מתת מלאכות, אבל הוא מדבר כרגע על המהות, על ה... הייתי קורא לזה על הראשי פרקים. אז בשבת יש שני דברים שהם שני הדברים נקראים זכור ושמור, ושנתפרשו על ידי הנביאים כבוד ועונג, שנאמר וקראת על השבת עונג לקדוש אדוני מכובד. זה הפסוק של הנביא, אומר לקראת על אדוני עונג לקדוש אדוני מכובד. הרמב"ם מפרט מה זה כבוד שבת. איזה הוא כבוד? זה שאמרו חכמים שמצווה על אדם לרחוץ פניו, ידיו ורגליו בחמין בערב שבת מפני כבוד השבת. הוא מתעטף בציצית ויושב בכובד ראש, מייחל להקבלת פני שבת, כמו שהוא יוצא לקראת המלך. חכמים הראשונים היו מקבצים תלמידיהם בערב שבת ומתעטפים ואומרים בואו ונצא לקראת שבת המלך. ומכבוד שבת, איזה עוד דברים יש בכבוד שבת חוץ מההתכוננות לשבת? מכבוד שבת שילבש כסות נקייה ולא יהיה מלובש מלבוש החול כמלבוש השבת, ואם אין לו להחליף משלשל תליתו כדי שלא יהיה מלבושו כמלבוש החול. ועזרא תיקן שהוא היה מחפשין בחמישים מפני כבוד השבת. אסור לקבוע סעודה משתה בערב שבת מפני כבוד השבת, מותר לאכול ולשתות עד שתחשך וכו'. מסדר אדם שולחנו בערב שבת ואף על פי שאינו צריך אלא לכזית, וכן מסדר שולחנו למוצאי שבת ואף על פי שאינו צריך אלא לכזית, כדי לכבדו בכניסתו וביציאתו. צריך לתקן ביתו מבעוד יום מפני כבוד השבת. ויהיה נר דלוק, שולחן ערוך לאכול ומיטה מוצעת, שכל אלו לכבוד שבת הן. אף על פי שהיה אדם חשוב ביותר ואין דרכו לקח דבר מן השוק ולא להתעסק במלאכת שבבית, חייב לעשות דברים שהם לצורך השבת בגופו, שזהו כבודו. חכמים הראשונים הם שהיה מפצל עצים לבשל בהן, ומן מי שהיה מבשל או מולח בשר או גודל פתילות, מדליק נרות, ומן מי שהיה יצא וקונה. איזה עונג? עד כאן זה כבוד שבת. מה זה עונג? זה יש לנו חכמים שצריך לתקן התבשיל, שמן ביותר ומשקה מבוסם לשבת. הכל לפי ממונו של אדם, וכל המרבה בהוצאת שבת ובתיקון מאכלים רבים וטובים, הרי זה משובח. ואם אין בידו משגת, אפילו לא עשה אלא שלק וכיוצא בו, משום כבוד שבת, הרי זה עונג שבת. ואינו חייב. אז מה זה משום כבוד שבת? הרי זה עונג שבת. ברור, הלכה ח', מי שהיה ענוג ועשיר, הרי כל ימיו בשבת, צריך לשנות מאכל שבת ממאכל החול. ואם אי אפשר לשנות, משנה זמן האכילה, אם היה רגיל להקדים מאחר, אם היה רגיל לאחר מקדים. ויש פה דין שלוש סעודות, שזה מעונג שבת. מה ההבדל בין כבוד שבת לעונג שבת? כבוד שבת זה, אני לא חושב שזה הגדרה לגמרי נכונה, אבל זה ליצור את התפאורה, זה דברים שיש הרבה מהם, ואולי רובם, קשורים לערב שבת. עונג שבת זה להתענג. אינך יכול להתענג אם אתה לא מכין. כלומר, להתענג זה עונג פנימי, שיש לך אוכל טוב שאתה אוכל, כל הדברים האלה שאתה אוכל. השולחן ערוך בתחילת הלכות שבת פותח, אפילו מי שצריך לאחרים, אם יש לו מעט מי שלא צריך לזרר עצמו, לכבד את השבת. ולאמרו, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, אלא למי שהשעה דחוקה לו ביותר. כן, צריך לצמצם בשאר ימים כדי לכבד שבת. אנחנו יודעים שבשם האירועים כל דבר היה שומר את זה לכבוד שבת, בתהיל אומרים ברוך השם יום יום, אבל השאלה באמת מה אתה לוקח עיקר ומה אתה פל, זו שאלה עקרונית שזה באמת יהיה לשבת. ומתקנת עזרה שהוא מחפשים בגדים וחמישי בשבת. הרי מה כותב? נוהגים ללוש כדי שיהיו חלה בבית, לעשות מהם לחמים לבצוע עליהם בשבת ויום טוב. והוא מכבוד שבת ויום טוב, ואין לשנות. ויש פה פרטים. המשנה ברורה לגבי עונג שבת כותב, הנה עיקר מצוות עונג שבת נתפרש על ידי הנביאים, כמו שכתב וקראת על השבת עונג. ויש פוסקים שסבירה לו דעיקרו מן התורה, שהשבת הוא בכלל מקרא קודש, שנאמר ויום השביעי שבת שבתון מקרא קודש. ומקרא קודש פרשו בספרה, היינו לקדשו ולכבדו בכסות נקייה, ולענגו
עונג אכילה ושתייה. והפליגו חזל מאוד במצווה זו ואמרו, דכל המענג שבת נותנים לו נחלה בלי מצרים וניצול משיבוד מלכויות וזוכה עבור זה להשירות. אין שם עוד כמה אומרים עניין זה. והנה בגדר מצווה זו יש שלושה מאמרי חזל. אחד שצריך להנגוב בדגים גדולים וראשי שומין. שניים, אפילו דבר מועד שעשו לכבוד שבת כי יהיה מצוות עונג שבת. שלוש, עשה שבת חול ואל תצטרך לבריות. וכל אלו המאמרים הם באופן זה. בקיצור, אז המשנה הברורה מפרטת את הדברים. כותב פה רב אביגדור אבן צל, הפעולות קודם שבת הן בכלל כבוד שבת, והנאה בשבת היא העונג. הכנת העונג קודם שבת בכלל כבוד, נראית גם בשבת שייך כבוד, כגון כשלובש בשבת. בבוקר מלבושי שבת כמבואר כאן. אני חושב שהדברים שלו מדויקים מאוד, כמו שאמרנו. כבוד שבת עיקרו בערב שבת. ברור שיש גם כבוד שבת בשבת. והשאלה איך באמת מתלבשים. אני באמת חושב שבן אדם צריך לכבד את השבת ולבוש מלבושים אחרים. בשבת לובשים חולצה לבנה. ובאמת זה יוצר, אני חושב, כבוד שבת מאוד גדול. מדוע? כי בייחוד בעולם של היום, בעולם של היום, הפער בין הבגדים הוא מאוד מאוד קטן. בייחוד שאנשים היום פדנטים, היום כל בחור הוא בחורה ולובש כל המותגים, והוא לא תמיד לובש איזה חולצת טריקו, איזה חולצה זולה. גם ביום חול. וקשה מאוד להבחין בין חול לשבת. מאוד מאוד קשה. ולכן לעניות דעתי, ההנהגה, יש הבדל. הניצנים אומרים שבחורי ישיבות שלובשים כל השבוע חליפה ומגבעת, אז מה ההבדל בין יום חול לשבת? אז הם אומרים שהם מוצאים את הפרקר מהכיס, זה ההבדל בין שבת ללא שבת. אבל באמת יש בזה איזשהו חיסרון, שאתה לא יודע להבחין בין שבת ללא שבת. ובאמת, אני אפילו לא מאיר, אבל במקום שלמדתי, מישהו היה מגיע עם חוצה לא לבנה, וואי וואי וואי. הוא כאילו חילל שבת, ממש, זה היה כאילו חילל שבת. אני לא מפעם שמעתי מאיזה רב ספרדי, משהו יפה יפה. הוא אמר לי, אני מקפיד פעם בחודש להגיע עם חולצה לא לבנה. למה הוא אמר לי? הוא אמר לי, תקשיב לי. יש אנשים שמגיעים עם חולצה לא לבנה, אבל תסתכל טוב, בחרו את החולצה הכי יקרה שלהם, ואיתה הם באים לשבת. בא איזה רב שלא מבין, והולך וכועס עליהם, והם ממש נפגעים עד עמקי נשמתם. כי הם בחרו באמת את החולצה הכי יפה שלהם לשבת, זה כבוד שבת. הוא אומר, בשביל שהם ירגישו טוב בבית הכנסת, אז פעם בחודש אני מגיע עם חולצה לא לבנה לבית הכנסת, רב בית כנסת, בשביל שהם ירגישו שהם חלק, וזה לדעתי ממש יפה אותו רב. אבל אני באמת חושב שההנהגה הראויה לבן אדם, שיהיה הבדל. דווקא אצלנו זה הרבה יותר קל, כי אנחנו בסך הכל, כל השבוע די לא זה, ובשבת שלובשים חולצה לבנה, זה באמת מראה על כבוד שבת. בחיים אני לא אעיר, זה לא דרכי להעיר, אבל אני חושב שזאת ההנהגה הראויה ביותר. טוב, זה סימן פשוט. מי סימן ריש מם גימל? ריש מם גימל, ריש מם דלת. ריש מם ה', ריש מם ו', ריש מם ז', זה כל זה, ריש מם ח' גם, אבל פחות. זה עוסק בשאלת גוי. באמת קצת מוזר הסדר בשולחן ערוך. זה שהוא פותח בכבוד שבת זה מאוד מובן, הן על ציר הזמן והן על המהות, כי אתה עוסק בהתכוננות לשבת. אבל מה אתה מתחיל פה את כל העינו יהודי פה? ברור לי שהעיסוק בעינו יהודי, א', זה לא השורן ארוך, זה הטור התחיל בזה, מכיוון שיש פה את הסדר של האדם, איך הוא מסדר את ההנהגות שלו בשבת. וחלק מההנהגות של האדם זה הפרנסה, ובאותם ימים חלק מהפרנסה הייתה מעורבת עם הגויים, ולכן השאלה איפה אתה מכניס את הגוי בסדר השבת היא שאלה מהותית, ולכן הוא עושה פה את הסימנים האלה שאין לי הרבה מה להתעכב עליהם, אפשר להתפלפל, אבל אני לא הייתי רוצה להתעכב עליהם. הסימן הראשון זה לגבי מזכיר שדה ומרחץ לעינו יהודי. הגמרא זה, מקור הדין זה גמרא בעבודה זרה, בעבודה בדף כף א', שאומר שלא יזכיר אדם מרחץ שלו לעינו יהודי מפני שנקרא על שמו, ועינו יהודי זה עושה בו מלאכה בשבת, וסתם מרחץ לאו להריס סוטה. ואמרי שכל רווח של ישראל ואמרי שכל הרווח של ישראל ושכר את העינו יהודי בכך וכך ליום, ונמצא שהעינו יהודי עושה מלאכה בשליחות של ישראל. כלומר, אדם שיש לו מפעל, אדם שיש לו איזשהו דבר, הגוי
עובד בשבת, אז אתה, מה אתה אומר? הוא עובד בשליחות שלך, וזה בוודאי דבר שהוא אסור, ולכן יש איסור להזכיר מרחץ לאינו יהודי. צריך להבין, מרחץ זה בעולם של פעם, זה מקום ציבורי. אתה לא יכול להזכיר למרחץ לאינו יהודי. אבל שדה מותר, למה? מסיבה מאוד פשוטה, כי שדה אתה נותן בהריסות. זה דבר מקובל שאדם לוקח שדה בהריסות והוא מקבל, ולכן מותר להזכיר שדה בהריסות. ובצדק מה שהוא אומר, וזה דבר שהוא פשוט, וזה מקורו ברמב"ן, שתנור דינו כמרחץ וריחיים, כי כל הדברים האלה, סליחה, תנור דינו כמרחץ וריחיים דינם כשדה, כי הריחיים נמצאים בשדה, דבר שאתה, כמו שיש חכירות, אז יש אריסים שלוקחים את זה. ופה מאיר הרמ"א, וזה עניין האשכנזים שעבדו הרבה עם הגויים, אף על פי שלא לקחה אינו יהודי רק לשליש או לרביע, ויש לישראל הנאה במה שאינו יהודי עובד בשבת, שרית, אינו יהודי עדד עיניו שיעביד. כלומר, אם הוא לוקח את זה בהריסות, ואפילו מרחץ או תנור, אם יזכירם שנה אחר שנה ונתפרסם הדבר שאין דרכו לזכור פועלים, אלא להזכירם, וכן אם ינהג רוב אנשי אותו מקום להזכירם או לתנם בהריסות, מותר להזכירם. תשימו לב שרואים שהחיים יצרו הרבה מאוד היתרים. הדבר הזה נכון לגבי הרבה דברים בעבודה זרה של איסורים עם הגויים, יש הרבה מאוד דברים שהתירו אותם בפועל בגלל כוח החיים. זה סימן רשם ג'. עכשיו, רשם ד' עוסק בשאלת אילו מלאכות יכול האינו יהודי לעשות בעד ישראל. מה הכוונה? יש לנו דבר שנקרא איסור אמירה לגוי. יש לנו איסור הנאה ממלאכת גוי. אחת הטעויות של רוב בני אדם שמערבבים את הדברים. והם חושבים שברגע שאני רומז, עושה משהו כזה, ממילא אין איסור הנאה ממלאכת גוי. זה לא נכון. יש איסור הנאה ממלאכת גוי, לי מאוד מפריע שחושבים שכל דבר אפשר להשתמש בגוי של שבת. לא בכל דבר, זה היתרים מאוד מצומצמים. כרגע לא נרחיב על כל היתרים, אבל זה. איזה מלאכות יכול אינו יהודי לעשות בעד ישראל? אז הוא פוסק עם האינו יהודי על המלאכה וקוצה דמים, ואינו יהודי עושה לעצמו, ואף על פי שהוא עושה בשבת, מותר. באמת דברים אומרים בצנעה שהם מכירים הכל, שזו המלאכה נעשית בשבת של ישראלי. אבל אם הייתה ידועה מפורסמת, אסור שהרואה את האינו יהודי עוסק, אינו יודע שקצץ, הוא אומר שפלוני שכר האינו יהודי לעשות לו מלאכה בשבת, הפוסק עם האינו יהודי לבנות לו חצרו או כותלו, לקצור לו שדהו, אם הייתה מלאכה במדינה או בתוך התחום אסור לו להניח לעשות לו בשבת, בני הרואים שאינם יודעים שפסק, ואפילו אם דר בין העיניים יהודים יש לחוש, לאורחים הבאים שם, לבני ביתו שיחשדו אותו. אם הייתה מלאכה חוץ לתחום, וגם אין עיר אחרת בתוך תחומו של מקום שעושים במלאכה, מותר ואינו יודע שהכניס סון של ישראל לדיר שדהו. כלומר, אני לא יכול לבקש מגוי שיבנה לי את הבית בשבת. גם אם הוא בא מעצמו, ובוא נעזוב את בעיות הביטחון היום שאתה חייב להיות מעורב, אבל נניח הגוי בא בשבת והוא בונה, אסור. מדוע? כי הגוי הוא בתחום שלי, ממילא זה כולם רואים שהוא עושה את זה בשבילי, עושה את זה בשליחותי, כל הדבר הזה הוא אסור באופן מוחלט. האם מותר לי לתת את המכונית לתיאורטית לערבי לתקן, ויש אפשרות שהוא יתקן את זה בשבת? הוא עושה את זה בשטח שלו, אף יהודי לא רואה את זה, שום דבר, זה קבלנות, הוא יכול לעשות את זה ביום שישי, הוא יכול לא לעשות את זה ביום שישי, זה לא תפקידי לדעת מתי הוא עושה את המלאכה. נכון, נכון. ולכן אין ספק שהדבר הזה מותר. לפסול אבנים ולתקן הקרות, אפילו בביתו של לא נדעי אסור, כיוון די לצורך מחוברו, ואם עשו כן לא ישקעם. הדבר הזה הוא תוספות בשם הראש, זה בחידוש מאוד מאוד גדול, לא ישקם בבניין. הוא אומר, כל דבר שהוא דבר שאתה משקע בבניין, אז אחרי זה עשו הרמ"א כותב, ויש שומרים די, אם אינו מפורסם שהוא של ישראל, שר, הרי אנחנו לא יודעים, אני קונה אבנים ממפעל אבן בחברון. מה, ברור שחלק מהאבנים הוא הכין בשבת. אבל באמת, קיים הבדל מסוים בין העולם הקדמון לעולם של היום. בעולם הקדמון, שאני הייתי בונה בית, הוא היה עושה את האבנים במיוחד שלי. הוא לא היה מייצר כל היום אבנים. לא הייתה מציאות כזאת שהוא היה מייצר כל אבנים. מכיוון שלא הייתה מציאות שהוא מייצר כל הזמן אבנים, ממילא ברור שזה עבורי, וברור שיש היגיון בדעת
בדעת התוספות שאסרו את הדבר הזה. אבל בעולם של היום, שזה בית חרושת, זה, אף אחד לא יודע בשביל מי זה, אין בדבר הזה שום איסור. מלאכת פרסיה, אפילו מטלטלגון, ספינה ידועה לישראלינה כמו מלאכת מחובר. עכשיו הוא אומר, אם שר אינו יהודי לשנה או לשתיים, שיכתוב לו, שירוג לו בגד, והרי זה כותב ורוג בשבת, כאילו קצצים, או שיכתוב לו ספר שהוא עושה בכל עת שירצה, ממילא, כאשר זה בקבלנות, אין בדבר הזה שום בעיה, הדין הזה בסופו של דבר פשוט. יש ישראל ואינו יהודי, זה הסימן הבא, ואינו יהודי שותפים איך התנהגו בשבת. זה דבר מעשי בצורה שלא תתואר היום. על מה זה מעשי? זה מעשי. יש היום המון שותפיות בין ישראל לבין גוי. איפה יש לנו שותפיות בין ישראל לבין גוי? יש כל מיני חברות, כל מיני שותפיות בסטארט-אפ, כל מיני דברים. אתה עושה שותפות עם גוי, ברור לך שמה גוי? יעבוד בשבת. השאלה איך אתה, איך מותר לך לנהל את השותפות? זה סימן מאוד מאוד מעשי. גם זה מקורו בגמרא בעבודה זרה. שישראל ואינו יהודי שיש להם שדה או תנור או מרחץ, ריחיים של מים בשותפות או שותפים בחנות, אם יתנו התחלה בשעה שבאו להשתתף ששכר השבת לאינו יהודי לבדו, אם מעט אם הרבה ושכר יום אחד כנגד יום השבת ישראל לבדו, מותר. ואם לא יתנו, כשיבואו לחלוק נוטל אינו יהודי שכר השבתות כולם והשאר חולקים אותו. בעולם המודרני מאוד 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 קשה לקיים את ההלכה הזאת. מדוע מאוד קשה לקיים את ההלכה הזאת? אם יש לי חנות, אז אין שום בעיה. זאת אומרת, הרווחים שיהיו בשבת, אתה מקבל, אני מקבל את הרווחים שיהיו ביום ראשון. פעם אני ארוויח, פעם הוא ירוויח. לא יודע, תלוי איפה, יכול להיות שהוא ירוויח יותר, יכול להיות שהוא ירוויח פחות. עשינו הסכם שותפות, זה הסכם שותפות לגיטימי, שזה למה היום זה, ברוב השותפיות זה לא נכון. כי אנחנו עושים שותפיות באינטרנט, מאוד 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 קשה לדעת מה הרווח של שבת, מה הרווח של יום חול. ומכיוון שמאוד מאוד קשה לדעת מה הרווח של שבת, מה הרווח של יום חול, מה צריך לעשות, את כל השבת להוריד לו ואת השאר לחלק. מה זה אומר מבחינת השותפות? שהוא מקבל 4 חלקים ואני מקבל 3 חלקים מן השותפות. באמת מי שעושה שותפות עם גוי, יש לו חובה מאוד גדולה לסדר את הדברים, ואנשים לדעתי נכשלים בזה הרבה מאוד. זה בוודאי אחת הבעיות במניות, וזה אחד הדברים, רק זה באמת מאוד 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 בעייתי, רק אני חושב שבמניות זה שונה, כי במניות מדובר ברווח מאיזשהו דבר. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה שעושים פעילויות בשבת. אתה אפילו לא יכול לדעת מה הרווח של הפעילויות שעשו בשבת, כי זה לא פעילויות של רווח, זה מסובך 7 שעות. כל העסק הזה מסובך מאוד. מסובך מאוד. אני חושב שיש דברים שאנחנו צריכים להתיר, אחרי אנחנו הופכים את התורה ללא רלוונטית בכלל, בכל הדברים האלה. מניות, יש... הרווח מניות, הוא פעם רווח מהחברה עצמה. או שהחברה מחלקת כסף ביוזמתה, או שאתה מרוויח מהמסחר במניה. אתה לא אומר איך אופן נשאר מהעבודה לשבת, בעצם. תמיד באיזשהו סיבור. לפעמים הוא מאוד גדול, לפעמים הוא... נכון. אבל אם יש מניה ואתה יודע שתהיה נפילה של מניה מסוימת, ולכן הגוי מוכר וקונה. אז מה, אתה לא מרוויח? בוא, אתה יכול להרוויח את הכל. סימן ריש מבב, כל הסימנים האלה לא עוסקים באופן ישיר באיסור אמירה לגוי, בזה נעסוק בסימנים אחרים. זה דיני השאלה והשכרה לאינו יהודי בשבת. שיש כידוע מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, האם יש שביתת כלים. ומה אנחנו פוסקים? שאין שביתת כלים. ולכן מופיע מפורש ברמב״ם פרק ו' הלכות שבת, וגם בריף, שמותר להשאיל ולהשכיר כלים לאינו יהודי, אף על פי שהוא עושה בהן מלאכה בשבת, כי אנחנו לא מצויים על שביתת כלים. ויש שיטה, שהיא שיטה מחמירה של הראש, שאומר שכלים שעושים בהם מלאכה, כגון מחרשה וכיוצא בה, אסור להזכיר לאינו יהודי בערב שבת, וביום 50 מותר להזכיר לו. זה חומרה, כלומר אין בעיה שהוא עושה מלאכה, כי אין דין שביתת כלים, גם הראש מודה. ולמד שלא ישכר שכר שבת, אלא בהבלעה, כגון שיזכיר לחודש או לשבוע. אם זה בהבלעה זה מותר, כי אין איסור שביתת כלים,
עכשיו, יש דין, והוא דין, הוא לא מעשי, אבל אני אעבור עליו, וזה מאוד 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 לא מעשי. מאוד לא מעשי הדין הזה, שתוספות אומר אותו, שאסור להשיל שום כלי לאינו יהודי בשבת, ואפילו בערב שבת, אם הוא סמור לחשיכה. אנחנו לא מצויים עם גויים במשמעות של עבודה כל הזמן. עכשיו, לגבי בעלי חיים, זה בעיה אחרת. מדוע לגבי בעלי חיים זה בעיה אחרת? כי יש דין שביטת בהמה. אין דין שביטת כלים, אבל יש דין שביטת בהמה. ולכן יש איסור להזכיר או להשיל בהמתו לאינו יהודי. על זה דנתי באריכות יתרה, גם בישיבה וגם בספר על שביעית, לגבי המכירת קרקע לגוי, כי בשמיטה. וזה יש תוספות ריד מאוד חשוב מסרת עבודה זרה, כי אם יש דין שהארץ לא תעבד בשביעית, ממילא יהיה איסור למכור את הקרקע, להזכיר את הקרקע לגוי, מכיוון שיש דין שביטת בהמה, שביטת קרקע, כמו שביטת בהמה. ועל זה יש את עיקר הדיון לגבי מכירת הקרקע, אם יש דיון, אין דיון, אני לא ארחיב בזה כרגע. זה. הדין אינם יהודים המביאים כתבים. הדבר הזה היה מצוי מאוד בחוץ לארץ, שהיה לשלוח מכתב פעם, זה היה דבר מאוד מצוי, והדבר היה לוקח, שולח אדם איגרת בעדינו יהודי, ואפילו בערב שבת עם חשריו, הוא שקצץ לו דמים. ובלבד שלא יאמר לו שילך בשבת, הדבר הזה קשור ודומה ליסודות שדיברנו קודם, זה הדרשם זין. סימן דרש ממחית, נכון, לא למדנו, אני רוצה להגיד, דין המפליג בספינה והולך בשיירה, זה דבר מאוד חשוב, יש לו השלכות לגבי הרבה תחומים, גם אם אתם לא מפליגים בספינה, ורש ממתת, זה כל מיני דינים לגבי תעניות, לגבי ערב שבת, רש נון זה הכנה, רואים שכל הסימנים האלה יסודם זה על פציר הזמן, זה הסדר של הטור, ואיסור עשיית מלאכה מן המנחה ולמעלה. יש מלאכות שמותר לעשות מלאכה שמתחילה בערב שבת, נגמר בשבת, זה קשור לכל מה שדיברתי, שביטת כלים, ולסוף הפרק השני, זה סימן ריש נון ב'. מי ריש נון ג', סתם שיהיה לכם קל לזכור את הסדר, אז באמת מאוד מאוד קשה. הסימן הראשון אמרנו, עוסק בדבר של כבוד שבת, אמרתי לכם שהכל בנוי פה על ציר הזמן, ויש פה סדרת סימנים של גוי וישראל, וגם זה ביסודו בנוי על ציר הזמן. ויש לנו פה, אם אני אבדוק את המכנה המשותף שיש, מרש ממחת שעוסק מפליג והולך בשיירה, זה מפליג בערב שבת. אין הולכים בערב שבת יותר משלוש פרסאות בשביל להגיע, זה רש ממחת, זה ברור לכם למה זה נמצא בערב שבת. ריש נון זה הכנת הסעודות לשבת. יש את ריש נון ב' שהוא עוסק בכל הדברים שמתחילים בערב שבת. ריש נון ג' מתחיל בסוגיות המפורסמות של נתינת התבשילים על גבי האש ודין קירה. תשימו לב שהסדר הוא לא כל כך למדני כמו שהוא סדר איך להתכונן לשבת. הוא סדר של ציר הזמן. ריש נון ג' הוא סימן ארוך, בעל חשיבות גדולה הלכה למעשה. אני חושב שעד ריש נון ג' זה לא בעיה, זה ממש בסדר.